קלח פתחי חוכמה. אנחנו בפתח ה' עמוד ט"ו. התחלנו לראות את עמוד ט"ז. נעשה חזרה ונמשיך. צריך לתפוס ראש, צריך להחזיק בריכוז. אנחנו לאט לאט קונים כלים, לא רק את התוכן שהרמח"ל מלמד אותנו, אלא אנחנו צריכים לאט לאט לקנות גם מיומנות בלימוד הקלח, כלים שאיתם לומדים. אמרנו דבר אחד, זה חזרות. דבר שני, מרקרים. דבר שלישי, הייתי מאוד ממליץ לכם מה שאני עשיתי בעצמי פה לאורך כל הספר, גם בספרים אחרים של הרמח"ל. כתבתי לי בצד בשוליים הגדרות, מושגים. כתבתי לי פה הגדרה של הנהגה, הגדרה של ספירות, הגדרה של הייחוד. ליד, בשוליים, ליד כל דבר, מול השורה שלו, הגדרה, נקודותיים, טק טק. שאחר כך אתה תבוא תלמד את הספר, אפילו עוד 5 שנים, תבוא תראה מושג, קנית מושג. אתה מציין את המושג הזה במרקר בפנים, אתה כותב אותו, מעתיק אותו, מילה במילה, מדויק מאוד, בחוץ, בשוליים. לאט לאט אתה קונה מושגים, כי הספר הזה בנוי על הגדרות מאוד מאוד מדויקות, שברגע ראשון אתה לא מבין מה עושים מזה עניין. אבל לאט לאט אתה מבין שהמילים פה זה כמו כל הצדיקים הגדולים, כל מילה היא שקולה ומדודה, וזה בסופו של דבר עוזר לך. אם אתה קונה הגדרות, אתה קונה צמד מילים ואתה יודע שזה בא להגדיר לך עניין מסוים, אחר כך זה יעזור לך בהמשך הדרך. בפרט ברמח"ל שהלשון שלו היא כל כך מדויקת מספר לספר, ואצלנו זה מרווח של שנים. חודשים לזריזים ושנים למי שלומד באופן קונבנציונלי. זה לוקח כמה שנים עד שאתה עובר לספר אחר. וברגע שאתה קנית מושגים, או לפחות ציינת אותם בספר, יותר קל לך להתמצא. זה יעזור לך בספר הבא. אז לכן כשאנחנו, במיוחד בקלח, שהוא ספר קשה, ספר מועיל מאוד, הוא ספר קשה, הלשון שלו היא קשה, חילוקי ההגדרות הם מאוד מאוד דקים, אז צריך באמת להפעיל את הראש, להבין את החילוקים בין ההגדרות, והעיקר זה לרשום אותם. אנחנו רק בני אדם, ואנחנו לא זוכרים. יש אחד זוכר יותר, אחד זוכר פחות. בסופו של דבר, אחרי כמה שבועות או חודשים, שוכחים. לכן כדאי לרשום. אנחנו עכשיו, בואו נראה עמוד ט"ו. כן. אם תרצו, נגיד לכם מה כתבנו. למשל, בפתח הזה, באמת היה כדאי כולנו נכתוב ביחד הגדרה אחת או יותר. פתח ה' הספירות המערות שניתנו להיראות. מה שלא ניתן, אור הפשוט. אין סוף ברוך הוא. הנושא של כל דרושי החוכמה הזאת הוא עניין הספירות. לכן זה מה שצריך לבאר תחילה. עמוד ט"ז. חלק א'. הספירות המערות. וזה, כי הנה הספירות הם מה שהאלוקות מתפשט. אך התפשטות האלוקות לא נוכל לקרוא אותו כי היא מערה. אם כן, גם הספירות נאמר שהן מערות. תסמנו כאן את המשפט הזה, הספירות הן מה שהאלוקות מתפשט.
תכתבו בצד הגדרת הספירות. אחר כך, שורה אחרי זה, גם מה שכתוב, הספירות, נאמר שהם הערות. עוד הגדרה של הספירות. ותשימו לב להבדל בניסוח בין שתי ההגדרות. בהגדרה הראשונה אנחנו אומרים, זה עצמו, הוא. הספירות הם מה שהאלוקות מתפשט. הגדרה של הספירות. אחר כך הוא לא אומר הם. הוא אומר נאמר שהם. אמרתי לכם כבר, נחזור על זה עוד כמה פעמים, שברמח"ל הרבה פעמים הוא יגיד נאמר ככה וככה, אומרים ככה וככה, קוראים לזה ככה וככה, נקראים בשם זה וזה. אז אתה צריך לציין לעצמך שמה, להפעיל את הראש. רמזים, סימני דרך. פה מפעילים את הראש. הספירות, אנחנו רק אומרים שהן הערות, כי זה הכינוי שמצאנו להם. הרמח"ל פה יסביר למה זה הכינוי שמצאנו להם. אבל הוא נותן לך פה, קודם כל, כינוי שאנחנו הולכים איתו לאורך כל הדרך. כינוי של הספירות זה הערות. לא שהן הערות. אנחנו רק אומרים שזה הערות. אבל צריך לזכור את זה. למה צריך לזכור? כי הרבה פעמים הרמח"ל יגיד לך הערות. אתה כבר צריך לשבת לך בראש השיעור של פתח ה'. אם כן, גם הספירות נאמר שהן הערות. ואומנם שהאלוקות לא נוכל לקרוא אותו כי היא מערה, אי אפשר לקרוא לזה בשם אחר. אפשר לקרוא לזה רק בשם הזה. לא נוכל לקרוא אותו כי היא מערה. זה יתאמן לך בהכרח. אתה חייב להאמין באמונת חכמים. יען פשוט הוא שהאלוקות לא תוכל לקרוא אותו בשום שם או מילה, כי ברגע שיש אותיות זה כבר הגבלה. האלוקות היא מעל האותיות. לא שייך שם, לא שייך מילה, לא שייך להגדיר. ואם אתה לא מגדיר את האלוקות בעצמה, אז ממילא לא שייך שום שם או מילה, כי כל שם הוא גדר בעל השם. נתת שם, נתת הגדרה. אי אפשר לתת הגדרה שהיא תוחמת לדבר שהוא לא סובל שום תיחום. דבר לא מוגבל. אמנם, כאשר בלא מילה אי אפשר לדבר, על כן צריך לקרוא אותו באיזה שם. אבל נבחר את שיוכל להיות, הכוונה שם כזה, שיוכל להיות רחוק ממנו פחות מאחרים. הכוונה רחוק מהאלוקות, הכי פחות מכל שם אחר. האור הוא הדבר היותר דק שבגשמיים. על כן הוא פחות רחוק ממנו, מהאלוקות. מאחרים, הכוונה משמות אחרים. אם כן, לא נקראהו אלא הערה. אנחנו קוראים להתפשטות הזאת של האלוקות הערה. הייתי ממליץ לכם שאני מוסיף מילות קישור, תרשמו את זה מעל המילה. בעצמי ככה עשיתי לעצמי. כי ברגע ראשון עכשיו שיושבים ביחד, אז הכל נראה מובן. אבל מחר, עוד שבוע, תקראו את זה בפנים, וזה ייראה סתום. אז תכתבו את המילות קישור בפנים, בין השורות. אם כן, לא נקראהו אלא הערה, ונבין, ותבין, שאף על פי כן אין זאת הערה ממש. כמו הערת האור הגשמי. אל תחשוב שיוצא אור ומאיר כמו שאתה מכיר את המושגים. יש חדר חשוך ואתה מאיר עם פנס. אלא מה שנקראהו הערה. לתת לו איזה שם. אנחנו רק קוראים לזה ככה. כי חייבים לתת איזה שם. אז למה נתנו לזה את השם הזה, אור? להתפשטות של האלוקות. קראנו הערה. זה המילה הכי פחות גשמית שמצאנו.
המילה הכי פחות רחוקה מהמושגים האמיתיים. כי כל מה שיותר גשמי הוא יותר רחוק מהאמת המוחלטת של האלוקות. יש לנו כל מיני שמות, למשל שמות קודש. אז למה זה מתייחס? אז מה שהרמח"ל רוצה להגיד פה, והוא הולך וירחיב בזה בפתחים הבאים, יש את האלוקות, ויש את ההתייחסות אלינו, ההתגלות אלינו, ההופעות השונות של האלוקות כלפינו. וכשאנחנו ננסה לברר לעצמנו את הלימוד, מה היחס בין האלוקות בעצמה, עצם האלוקות, לבין ההופעות של האלוקות כלפינו, בעצם מה שאנחנו לומדים זה את נושא הספירות. זה הנושא. כי יש לנו את האלוקות, יש לנו את האור אין סוף ברוך הוא, ויש לנו את הספירות, שתי בחינות. אור אין סוף הפשוט, הוא פשוט, אין בו מספר, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, אין בו ספיר, כי הוא לא מתגלה, הוא לא מאיר, הוא פשוט, והוא נשאר בפשטות שלו. רק הספירות זה דבר שיש בו מספר, ויש בו ספיר, הכוונה שניתנו להיראות. אז יש שתי בחינות. אז צריך ללמוד את החילוקים העדינים, והם מאוד עדינים, בין שתי הבחינות האלה. אותו דבר לגבי כל השמות שלנו בלשון הקודש, כולל אור, או הערה, או שמות קודש אחרים. שמות קודש של ממש, כולל כל שאר הכינויים. ומה שאמרנו מקודם, שהאלוקות, מכיוון שזה דבר אינסופי, הוא לא סובל שום מילה ושום אות, יהיה מה שיהיה. מכאן אתה מבין שכל השמות שאנחנו מדברים, כל המילים, כל האותיות, כולל שמות קודש, זה לא הגדרות חס וחלילה של האלוקות. זה הופעות. יש הופעה נמוכה יותר, יש הופעה גבוהה יותר. יש שם קודש שאסור להימחק. יש כינויים אחרים שהם קדושים, אפשר למחוק אותם. יש, כמו שכתוב בשערי אורה, של רבי יוסף ג'יקטיליה, היה חי לפני האריזה, שכל הספר מומלץ לכל אחד. מסביר שם ב10 פרקים את כל הרבה מאוד מילים וכינויים שיש בתורה. והוא כותב שם בהתחלה שכל התורה כולה נארגת באלף סביב שם הוויה. אנחנו באים ואומרים על גבי זה, אל תחשוב שיש איזשהו שם קודש כולל שם הוויה שהוא הגדרה של אור אין סוף ברוך הוא, חס וחלילה. אי אפשר להגדיר אותו בשום שם או מילה, גם אם המילה הזאת היא לא ידועה לך בתור שם ידוע. זה צירוף אותיות מסוים. אתם שמים לב שזה כתוב פה, בשום שם או מילה. שם זה כינוי שיש לו תוכן שאתה מכיר. מילה זה יכול להיות גם איזה צירוף אותיות, כי הרי בקבלה לומדים שיש הרבה מאוד צירופי אותיות שאין לך שום מושג מה זה בא להגיד, כי זה צירופי אותיות, לוקחים כל מיני ראשי תיבות וסופי תיבות, ולפעמים בדילוגים מפה מהאמצע, משם מהסוף, ויוצרים לך כל מיני מילים שאומרים לך, תשמע, זה שם קדוש, תכוון בשם הקדוש הזה. זה מילים כאלה. שום דבר לא מגדיר את האור האינסוף ברוך הוא, את האור הפשוט. אין לו שום הגדרה. אבל כל החילוקים האלה בעניין השמות והמילים, זה בדיוק הנושא שלנו. להבין את החילוקים בהגדרות בין האור הפשוט, שהוא אור אינסוף, לבין הספירות. לסיכום, מה שאנחנו כן אומרים שמות, קודש, או מילים אחרות כמו אור או הערה,
זה לא בא להגדיר חס וחס וחלילה את האור הפשוט. זה בא להגדיר את ההתייחסות שלו אלינו, התגלות מסוימת אלינו, וכן הלאה. בואו נמשיך. בסדר? אבל יהיה נכון להגיד שאנחנו מתחילים. למה אנחנו קראנו בשם הערה? לא לאלוקות, אלא להתפשטות של האלוקות. וזה מה שניתן להיראות. ההתייחסות אלינו וההתגלות אלינו. שניתנו להיראות. שהרי זה כל החילוק בינם ובין אין סוף ברוך הוא. בין הספירות לבין אין סוף ברוך הוא יש חילוק. אנחנו צריכים ללמוד את החילוק. וזה הנושא של פתח ה' ופתח ו' בעיקר. למרות שזה יופיע עוד במהלך הספר. שניתנו להיראות. זה החילוק. יוצא שהאור הפשוט, אור אין סוף ברוך הוא, לא ניתן להיראות, נכון? זה מה שיוצא. והספירות, הם ניתנו להיראות. מה זה אומר? שני לימודים זה מלמד אותנו. ובזה בית הוראות. הראשון, שאינו מחויב בהיות ספירות שיהיו נראות. כי הרי יש ספירות עליונות שאינן נראות אפילו מן העליונים. אלא, מה כן זה מלמד אותנו? שיהיו ראויים להיראות. שייך בהם מצב של להיראות. שאם המקרה ימנע הרואה מראות אותם ותגיד, אני לא רואה, עוד לא הגעתי למדרגת הבעל שם טוב, אני לא רואה. הנביא היה נקרא רואה, ואתה אומר, וואלה, אני לא רואה. הבעיה אצלך, לא בספירות. לא יחזרו הם ממהותם. זאת אומרת שהספירות אפשר לראותם, ואפשר שהם לא יראו. אפשר שהם יראו, אפשר שהם לא יראו. אבל זה המיוחד שבספירות. אור הפשוט לא שייך שהוא ייראה. מעצם היותו פשוט, הוא לא מתגלה, הוא צנוע. כתוב בתחילת הבראשית רבה, הקדוש ברוך הוא יצר את מעשה בראשית, אז הוא נקרא אומן. אז נותנים שם כמה שמות. אחד השמות, אומן מוצנע. תחילת הבראשית רבה. אומן מוצנע. האור הפשוט הוא צנוע. הוא מוצנע, הוא נסתר. ברגע שדיברת על איזשהו גילוי, תקרא לזה אור, תקרא לזה שם קדוש, הכי קדוש, זה כבר משהו אחר. זה כבר לא האור הפשוט. את זה צריך לזכור. נמשיך. אך אור אין סוף ברוך הוא אינו ניתן להיראות כלל, והרי אתה מצד עצמו. הסברנו את זה, שמדוע אין סוף ברוך הוא לא נראה, כי הוא אין סופי. מצד שהוא פשוט, הוא אין סופי. דבר שהוא פשוט ואין סופי, לא שייך שיהיה בו צד של גילוי. אנחנו עוד נחדד את הנקודה הזאת בהמשך. הוראה ב' אמרת לי שהספירות ניתנו להיראות. לימדת אותי לימוד ראשון בזה שאפשר שהם יראו, אפשר שהם לא יראו. אבל יש פה עוד לימוד. שניתנו להיראות. מה הלימוד בזה שניתנו להיראות? שניתנו להיראות. מה הפשט? עכשיו הוא יסביר. לא שהן נתונות להיראות. רצה לומר שאין הספירה מן אור בטבעו נראה. הפך ממה שהוא אור אין סוף ברוך הוא. אלא הפועל היה שניתנו להיראות. שכך רצה האין סוף ברוך הוא. שאם היו מין אור נראה בטבעו, עמוד י' היה צריך שיהיו ספירות בלתי מחודשות. מכיוון שזה
חייב להיראות, זה אור שנראה בטבעו, אז הספירות היו צריכות להיות קדמוניות. לא היה בהם שום חידוש. ואם זה באמת דבר קדמוני, כן? אתם איתי? כן. אם זה דבר קדמוני, אז לא ענינו על השאלה. איזה שאלה? אנחנו באמצע שאלה. מה החילוק בין אור אין סוף ברוך הוא לבין הספירות? אם אתה אומר לי שהם אור נראה בטבעו, והם כל הזמן נתונות להיראות, אז הם תמיד ככה. אז מה החידוש? אז מה החילוק בין אור אין סוף ברוך הוא לספירות? אמרת לי שכל החילוק ביניהם שהם ניתנו להיראות והוא לא. אז זה מסתדר. אז בוא נקרא. וזה, עוד פעם נחזור על טוב, נמשיך לקרוא ואחר כך נחזור, כי זו פסקה שצריך לתת עליה את הדעת. וזה כי הלא משהו בנושא בטבעו, יהיה בו כל זמן ימצאו. ואם ההערות, אולי, אני אומר, אולי היה צריך להיות כתוב כאן ההיראות. יכול להיות. אבל נניח שזה כמו שזה, ואם ההערות בספירות ובהם בטבע, אם כן, כל זמן יימצא אור הספירות, צריך שיהיה נראה. אמור מעתה, אור הספירות צריך שלא יהיה מחודש, אלא גילוי ראייתם תהיה מחודשת. אז יש לנו, תכתבו כאן בצד, החידוש בספירות. אור הספירות. את זה תסמנו במרקר. אור הספירות צריך שלא יהיה מחודש, אלא גילוי ראייתם תהיה מחודשת. וזה מלמד אותנו לימוד גדול. בכלל, שני הפתחים האלה הם מאוד מאוד יסודיים וחשובים מאוד מאוד מאוד. אור צריך, אלא גילוי ראייתם תהיה מחודשת עד כאן. אז יש לנו כאן לזכור שיש לנו שתי בחינות בספירות בעצמם. אתם שמים לב? שתי בחינות בספירות בעצמם. יש לנו את אור הספירות, והאור של הספירות הוא לא מחודש, ויש בחינה בספירות שהיא כן מחודשת, וזה נקרא גילוי ראייתם, ההתגלות שלהם.